במסגרת ההיערכות לשעת חירום הוכשרה קבוצת מתנדבים מצוות סניף קריות לחילוץ והצלה באירוע רב נפגעים, ברעידות אדמה או מלחמה. באזור הזה אני צריך אתכם, כי אין לי מספיק סדק לחילוץ לאזור הזה. זה האזור, אתם תפעלו באזור הזה, בסדר? אנשים נמצאים במרחב היא גדולה, והרשות יכולה לסייע לו משמעותית ביצירת תמונת המצב הזאת. באמת, לא על ידי צוות השר, על ידי הנדסה, על ידי מחלקת אוכלוסייה של הרשות, ופה האינטראקציה בינינו לבין הפלוגה, ביניכם לבין הפלוגה, היא נורא נורא חשובה. מה שחשוב פה ברישום זה שבמידה ואנחנו נמצאים בביאליק, והרווחה צריכה, כי זה תמיד הולך לכיוון הרווחה, צריכה לדעת בדיוק את מי אנחנו חילצנו, אפילו אם אנחנו לא מכירים את השם, מספיק שנגיד, יש לבש מכנסיים כאלה, חולצה כזאת, מרכיב משקפיים, יש לו קעקוע. במהלך 3 ימים הוכשרו מתנדבי סער על ידי מדריכי פיקוד העורף, בו למדו על הרס מבנים, עזרה ראשונה, הכרת הכלים, מחסני החירום ותרגול מעשי בשטח. לאחר סיום הקורס, מתנדבי סער מוכנים לתת מענה בשעת חירום עד הגעת כוחות פיקוד העורף ולסייע להם.